עם כפות הרגליים ברוחב האגן. נגלגל את הכתפיים אחורה ומטה. נשלח את כל הראש מעלה. אנחנו נתחיל עם תרגיל של ג'לנדהר הבנד, זה תרגיל שבעצם אמור לטהר את האזור של התקשורת בתחילת החמישית, והוא יהיה רק ככה. נשיפה, 2, 3, 4, אני לוחצת את הסנטר אל תוך עצמות הבריח ואל תוך בליטת התפיס. אני נשארת פה בלי הבריח, זאת 1, 2, 3, 4, ועם השאיפה אני מעלה 1, 2, 3, 4. כזה פשוט נעשה בערך 7 חברות של הדבר. בסדר? אז בואו ננשום, נוציא אוויר, ונתחיל. שאיפה לעלות מבט, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. קום בקרקע, לא לנשום, 3, 4. שאיפה, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. ללחוץ, בליטת התפיס, ועוד 3, 4. שאיפה, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. ללחוץ, 2, 3, 4. שאיפה, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. ללחוץ, 1, 2, 3, 4. שאיפה, 2, 3, 4. נשיפה, 2. נסו להגדיל את התנועה, 4. ללחוץ, 2, 3, 4. שאיפה, ממש לשלוח את הראש אחורה ומעלה, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. ללחוץ, 1, 2, 3, 4. שאיפה, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. 2, 3, 4. אוזן ימין לכתף ימין. הראש כבד, הכתפיים רפויות, הזרועות כבדות. להרפות את השפתיים, להרגיש את הגולגולת כבדה. ועם הנשיפה, חצי סיבוב אל הצד השני. הראש כבד אל הצד השני, השפתיים רפויות, הגולגולת כבדה, אולי הכתפיים יכולות עוד טיפה לשכוח. בואו נמשיך עם התנועה הזאת. הקצב שלנו עוד כמה חצאי סיבוב כאלו, מצד לצד. ננסה לקשר את התנועה לנשימה ככה שבכל נשיפה אנחנו שוקעות את הסנטר פנימה. ובכל שאיפה מגיעות עם האוזן אל הכתף. נשאיר את האוזן הימנית אל עבר הכתף הימנית. מביא את גב כף היד השמאלי אל הגב התחתון, נגלגל את הכתף השמאלית ונלחץ. נעריך את הטרפז העליון. אולי עוד טיפה ננסה לגלגל את הכתף השמאלית אחורה ומטה, קצת כמו מה שעשינו שבוע שעבר עם קי. ללחוץ עוד טיפה את גב כף היד. לנשום אל העורף הצידי. ועם הנשיפה הבאה נשחרר את גב כף היד, נביא את האוזן השמאלית אל הכתף השמאלית. נביא את גב כף היד הימני אל הגב התחתון, נלחץ, נגלגל כתף ימין, נרפה כתף שמאל. ננסה להביא אוזן לכתף. זה פחות לכי לכתף ויותר אוזן לכתף. נמשיך לגלגל את הכתף הימנית, אחורה ומטה. נשום אל העורף הצידי עד הכתף הימנית, נעביר את השאיפה. עוד שאיפה אחרונה. ונשחרר את גב כף היד, נשחרר את הסנטר, ועם השאיפה הבאה נביא את הכתפיים אל האוזניים, נלחץ חזק, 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 ומהפה נשחרר בבת אחת. בואו נעשה את זה שוב, נלחץ חזק, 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 ומהפה נשחרר.
אנחנו נמשיך עם תרגיל של קומבקה. אם אנחנו בהיריון, אנחנו עושות את זה בלי העצירת נשימה, בלי הקומבקה. ניקח שאיפה, נעצור את הנשימה וניקח 3 סיבובים אחורה. נעלה את הידיים מעלה ונוציא מהפה. אז כל 3 סיבובים הם בעצירת נשימה וקומבקה מלאה. לקחנו שאיפה ועצרנו. בואו נעשה איזשהו שאיפה. לעצור ו1, 2, 3. לעלות לעוד חצי סיבוב ולהוציא מהפה. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת. שאיפה. לעצור את הנשימה ו1, 2, 3. עוד חצי סיבוב ולהוציא. מעולה, נעלה את הזרועות מעלה. נעצור את הנשימה ואנחנו הולכים לצד השני. 1, 2, 3. להוציא מהפה. בואו נעשה את שוב. שאיפה. ולעשות. 1, 2, 3. להוציא. פעם אחרונה. שאיפה. לעצור. 1, 2, 3. לעלות. ולהוציא. נעלה את הזרועות. נעלה את העקבים, ננסה למצוא נקודה להתייצב ולהתמקד בה לעוד 3 וננסה להביא את האנרגיה בקצות האצבעות. 2, 1, ואנחנו הולכים כמו לשחרר גם את העקבים, גם את הברכיים וגם מהפה להוציא אוויר. רגע לתת את הזרועות להרפות. נעלה את האגן מעלה, נביא את כפות הידיים אל הגב התחתון, אל היום המודרה. נשחרר את הידיים מעבר לראש. אפשר להשתמש ברצועה, אם קשה לנו עם כפות הידיים או הכתפיים, אפשר להישאר עם הזרועות גם. בואו ננסה להעביר מעט משקל אל הברכיים ואל העקבים. ואולי אפשר לנסות וליישר מעט את אחורי הברכיים. הראש שפוי, שרירי הפנים נוזלים. נוציא אוויר ועוד 3 נשימות. עוד 2 נשימות. ובואו לאט נשחרר את כפות הידיים אל הגב התחתון ואל המזרח. נלחץ את כפות הרגליים, נוודא שכפות הרגליים באמת מקבילות, נכופף מעט את הברכיים, ומתוך הכוח של כפות הרגליים, בעיקר הקשתות הפנימיות שלוחצות את המזרן, נתחיל לעלות חוליה אחר חוליה. כשהידיים עוברות את הברכיים, אפשר להתחיל ליישר את הברכיים, לגלגל את הכתפיים, הראש אחרון לעלות, תמצאו את הקצב שלכם. אנחנו נמשיך עם סוריה נמסקר, שאיפה, ברכת שמש, ושאיפה, תפילה לברכיים. שאיפה, תפילה מעל הראש. נשיפה זרועות מהצדדים, ירידה בגב ישר, ותנצל. שאיפה, halfway up, אנחנו רוצים להרחיק קודקוד מעצם זנב, להיות כמה שיותר מקבילות. עוד 3 נשימות. עוד טיפה להרחיק קודקוד מעצם זנב. שאיפה להאריך שדרה, להרווח בין החוליות, ועם הנשיפה לשחרר. כפות הידיים אל המזרן, הברכיים כפופות, ואנחנו נשלח או בצד או בקפיצה את כפות הרגליים אל הקורה, אל הפלנט. כמה אופציות לרדת אל הכלב מקיף מטה. אופציה ראשונה יותר מאתגרת, אנחנו נשלח את בית החזה ואת הברכיים מהתקופות, ננסה להעביר דרך ההרגשה של בית החזה קדימה אל עבר האורדבמוקה, הכלב מקיף מטה. יכול להיות שזה יותר מדי לנו, ניקח את הברכיים מטה, נגלגל את הכתפיים, גם אחלה דרך להגיע לאורדבמוקה. בואו נוודא שהכתפיים שלנו רחוקות מהאוזניים, ושהאוזניים שלנו רחוקות מהכתפיים, יותר נכון, ונגלגל את הכתפיים אחורה ומטה. אם אנחנו נרצה עוד טיפה לאתגר, נעלה את הברכיים מהמזרן, ואז נמשיך לשקוע עם מעגל. נמשיך לפתוח את בית החזה לעוד 3 נשימות. לשלוח את הקודקוד אחורה ומעלה לעוד 2 נשימות. ועם השאיפה הבאה, אנחנו נביא את האגן מעלה אל הכלב מביט מטה. להוציא אוויר. לשלוח את האגן עוד טיפה מעלה. להביא את המבט בין הירכיים ובין השוקיים ולוודא שכל כף היד לוחצת את המזרן. עכשיו תנסי לקרב את הרגליים
ננסה ללחוץ את העקבים לתוך האדמה, ועוד טיפה להכניס בית חזה פנימה, לשלוח אגן אחורה. נרגיש את הדם שזורם אל הידיים, אל הראש. עם השאיפה הבאה נעלה את העקבים. נכופף את הברכיים, הישבנים כמעט ונוגעים בעקבים, כמעט ונוגעים. המבט לקצות אצבעות כפות הידיים, צעד גדול או פיתה. אנחנו באולטרנציה לנשוף, להוציא את כל האוויר מהגוף, ואולי אפשר לקרב את המתח אל הברכיים, אולי אפשר להניח עמל מתחת לשוק ועוד טיפה להתקרב. אפשר גם להניח כפות ידיים מתחת לכל כף הרגל, לכופף מרפקים, או להניח אצבעות אינדקס מתחת לבעונות ולכופף מרפקים. יש לנו פה עוד 3. בואו ננסה להעלות את האגן ולקרב את הבטן אל הירכיים. עוד 2 נשימות להוציא אוויר. לאט אנחנו הולכים להצמיד את כפות הרגליים אחת על השנייה, לכופף את הברכיים, ואנחנו ננסה לאחוז מאחורי הברכיים כל כף יד מחזיקה מרפק לזיום. נבדוק אם זה יכול לעבוד לנו. אנחנו נצמיד את הבטן אל הירכיים, ניקח שאיפה, נוציא אוויר עם הנשיפה, ועם השאיפה הבאה נעלה את האגן מעלה וננסה להשאיר את הבטן כמה שיותר צמודה לירכיים, כמה שאפשר. נשאר פה, נמצא את האוג'אי שלנו, את הנשימה הגרונית מהאף. ועם הנשיפה הבאה נכופף את הברכיים, שוב ניקח שאיפה, נמלא את הבטן, נוציא אוויר עם הנשיפה, ועם השאיפה הבאה שוב נשאיר את הבטן צמודה לירכיים וננסה להעלות את האגן מעלה, ננסה לקרב את המתח אל הברכיים לעוד 3 נשימות. שתי נשימות. ולאט בואו נשחרר את הזרועות, נשחרר את כפות הרגליים מקבילות אחת אל השנייה, ונתחיל לעלות שוב חוליה אחר חוליה. נגלגל את הכתפיים אחורה ומטה. הראש אחורה לעלות. שאיפה. סובן המסך, תביא את הידיים תפילה מעל הראש. נשיפה תפילה מעל הראש. שאיפה תפילה מעל הראש. נשיפה דרוז בצדדים, ירידה בגב ישר ודרך. שאיפה, החויה, גם מקביל. בואו רגע נשנה פה. נרחיק את הקודקוד מהאגן. ניקח שאיפה, נעביר את השדרה. ועם הנשיפה הבאה, נשפה מטה, כפות הידיים מהמנחה, אפשר מעט לכופף את הברכיים. אנחנו בצעד גדול או בקפיצה אל הפלנק. בדרך הצ'טורנגה או פשוט להוריד ברכיים, לגלגל כתפיים, להשטיח כפות רגליים. אנחנו עולים אל העוץ במוקה, פעם יש לנו פה 4 נשימות. בואו נרחיק את הקודקוד מהכתפיים, בואו ננסה להעלות מעט את הברכיים רק אם תרקים לנו ולהמשיך לשקוע עם האגן. להרחיק אוזניים כתפיים לעוד 3 נשימות. להמשיך לשלוח את הקודקוד מעלה, פחות אחורה, יביא יותר מעלה. לגלגל כתפיים לעוד 2 נשימות. עוד שאיפה, קודקוד מושך מעלה, ידיים דוחפות חזק את המזרן, ועם הנשיפה, צלם נכנס פנימה, גלגול בעונות, כלב מביט מטה. נלחץ את כפות הידיים, אם צריך, טיפה נקשקש בזנב של הכלב. אנחנו נכופף את הברך השמאלית וניישר את הברך הימנית, נביט מתוך בית השכם השמאלי. נלחץ כפות ידיים. ואנחנו מנסות ללחוץ את העקב הימני כמה שאפשר, ולכופף את הברך השמאלית כמה שאפשר. לאט נחליף את הכיפות
כפוף, אז הברך השמאלית מתיישרת, הברך הימנית מתכופפת, והמבט מתוך בית השחי הימני. המבט מתוך בית השחי השמאלי. לדחוף. ושוב אנחנו מחליפות את הכיפוף, הפעם הברך השמאלית מתכופפת, ללחוץ כפות ידיים, מבט מתוך בית שחי ימין. ועם השאיפה הבאה אנחנו נעלה את הברך הכפופה מעלה, פונה אל השמיים, וננסה לשלוח את הרגל כמה שיותר רחוק מאיתנו. כמה שיותר רחוק מאיתנו, היא לא מתיישרת, היא עדיין נשארת כפופה, אבל היא הולכת הצידה. כמו המנח של ווילד טי פוז, אז אנחנו בחצי שלו ומרחיקים את הרגל מאיתנו. לעוד 3. אנחנו רוצים להרגיש את הירך הקדמית, נמדה 1, 2. 1. ועם הנשיפה הבאה, נביא את כף הרגל שבאוויר בין שתי כפות לידיים אל הצד. נעלה את קצות האצבעות, נביא את המבט מעלה, ונניח את כף הרגל האחורית 45 מעלות פנימה. שאיפה. אנחנו ניכנס אל המחווה של אלת הארץ, אנחנו עם הידיים כמו איזה אקדח קטן, כן? ויש לנו את האגודל הימני מעל האגודל השמאלי. אנחנו נסתכל רגע על הברך הקדמית שלנו, נראה שהיא לא ברחה פנימה או החוצה. אנחנו רוצים שהברך תהיה בדיוק מעל העקב, האגן שוקע קדימה ומטה, הבוין הקדמית דוחפת חזק את המברק, ועם השאיפה ננסה לשלוח את החזה. אם אין לנו בלטים בעורף, אפשר גם להביא את המבט ולכפות לידיים. יש לנו פה 5 נשימות, נמשיך לשקוע עם האגן קדימה ומטה. כפות רגליים חזקות, ברך אחורית ישרה. נכון, ליישר את הברך האחורית, וכף הרגל האחורית עם הקשת החיצונית דוחפת חזק. בואו ננסה להמשיך ולמצוא את הנשימה השקטה שלנו לעוד 3 נשימות. הידיים מושכות אחורה ומעלה לעוד 2 נשימות. אז אלה עשית טיפה יותר פשוט את הברך הקדמית שלה. שאיפה אחרונה, ידיים מושכות אחורה ומעלה. ולאט, בואו נחזיר את המבט קדימה, נשלח את הזרועות בגובה הכתפיים וניקח את כף הרגל האחורית שלנו כמה סנטימטרים החוצה. בעצם שינינו את כל המבט שלנו. אנחנו בכמות השניות, נרפה כתפיים, ניקח שאיפה, ועם הנשיפה נשקע עוד טיפה עם האדם. שוב נסתכל על הברך הקדמית, נראה שהיא לא ברחה לשום כיוון מוזר. אנחנו ממשיכות עם הנשימות שלנו בכמות השניות, נשתדל לא להיות כאן ולא להיות כאן, לא עם הפנים ולא עם הכתפיים. שאיפה, ניישר את הברך הקדמית, גב כף יד לגב כף יד, שכמות מתקרבות כמה שאפשר. ועם הנשיפה לדחוף 2 גירות להוציא שאיפה. לקרב שכבות כמה שאפשר ולהוציא. אחרון, שאיפה. לקרב, לקרב, לקרב ולהוציא. נכופף את האמה השמאלית, נניח אותה אל הירך, הזרוע הימנית לצד האוזן, נרחיק את האוזן התחתונה מהכתף התחתונה. ואם אנחנו רוצות טיפה לאתגר את עצמנו פה, אפשר להניח את כף היד השמאלית מאחורי הרגל ולהמשיך אל הפרשווקונאסנה בווריאציה יותר מתקדמת. בכל מקרה, ננסה לשמור על איזושהי התארכות בקצות אצבעות כף היד הימנית ועד הקשת החיצונית של כף הרגל הימנית. בואו ננסה להביא את הזרוע הדנית לצד הדרך. כן. נמצא את המתיחה בדיוק לעוד 3 נשימות. לפתוח בית חזה, למצוא את האוג'אי. שאיפה אחרונה לפתוח בית חזה, לדחוף את קצות האצבעות עוד קצת מעבר, ועם הנשיפה הבאה כף היד הימנית אל המותן. אנחנו ניקח את כף הרגל האחורית במעין צ'רלי צ'פלין, ואנחנו רוצים שהבעונות יפנו פנימה. נעביר את המשקל אל הרגל הקדמית ונניח את כף היד השמאלית במקום שיהיה לנו נוח לעלות אל חצי הירח, אל הארץ שזרסנה.
אז העברנו משקל, וכל מה שנותר לנו זה להעלות את הרגל. ובואו ננסה להתייחס למה שדיברנו עליו שבוע שעבר. אנחנו רוצים שעצם הישיבה, היד שמאלית תהיה ממש מעל העקב השמאלי. כלומר, הרגל של העמידה, אנחנו רוצים לבדוק שעצם הישיבה מעל העקב. פלקס בשתי כפות הרגליים, והרגל שבאוויר פונה אליי, פונה אל הבמה. יש לנו פה עוד 7 נשימות. ואם אנחנו מרגישות שזה יותר מדי לנו הערב, אפשר גם להניח 2 ידיים ולהעלות רגל. אם אנחנו רוצים טיפה לאתגר, אפשר לשלוח את הזרוע הימנית מעלה, אולי גם מבט בעקבות הזרוע. יופי. ועוד 3 נשימות. עוד 2 נשימות. ליד לכופף את ברך העמידה, שימו לב, אנחנו מניחים את הרגל האחורית ועם השאיפה עולים מעלה. אנחנו נשלח את היד הימנית אחורה ואנחנו בטריקונסנה לאחור, הברכיים נשארות. בואו ניקח שאיפה מעט ונוציא מהפה כמו הנחה. ואנחנו ממש מתגלשים על הרגל האחורית. עוד שאיפה מעט ולהוציא מהפה. ועוד שאיפה מעט. ולהוציא מהפה. שאיפה הבאה, נעלה את הזרועות מעלה. נביא את הזרוע האחורית אל מול הזרוע הקדמית, ונביא את כף הרגל האחורית פונה אל קדמת המזרן. אנחנו נכנסים לטריקונסנה ופיצול. אז אפשר להניח את הקובייה שלנו לצד הרגל הקדמית, אם אנחנו יודעות שאנחנו צריכות את זה אל הטריקונסנה ופיצול. אם אנחנו כבר מכירים ולא צריכים, לא צריך קובייה. שאיפה נעלה. הזרוע הימנית עוברת את הרגל הקדמית אל הקובייה או אל המזרן. אפשר להישאר עם המבט אל המזרן. רגע למצוא קודם את היציבות שלנו. אם אנחנו מרגישות מספיק יציבות, אפשר להעלות את המבט מעלה, לשלוח את כף היד השמאלית מעלה. בואו ננסה למצוא את היציבות, למצוא את הנשימה. שתי נשימות. רגליים חזקות. אנחנו לוחצים את כפות הרגליים, שולחים את האגן השמאלי שלנו עוד טיפה אחורה. בעצם הישיבה השמאלי שלנו עוד טיפה אחורה, נכון? ועם השאיפה הבאה, מתוך הכוח של כפות הרגליים, בואו ננסה לעלות מתוך הכוח של כפות הרגליים, מתוך הכוח של כפות הרגליים, ולהביא את הזרועות אל מעל הראש. שוב נשלב את כפות הידיים, נכופף את הברך הקדמית ונשלח את עצמנו לרגע אחד אל הלוחמת והלוחם הראשון. אנחנו נעלה את העקב האחורי, ועם הנשיפה הבאה אנחנו ננסה לאט, אם אפשר בהקשתה, אם אנחנו מרגישות לא בטוחות לא בהקשתה, לאט לאט ננסה להוריד את הברך האחורית. ובואו נעלה, שאיפה. יש לנו עוד פעמיים. נשיקה. יופי. שאיפה. מצוין. נשיקה אחרונה. בואו נשאר. נשליח את כף הרגל האחורית ונניח את כפות הידיים על הערך קדמית. נפתח וחזור. אז אנחנו שוב בלוחמת ולוחם ראשון. ואם יתאפשר בואו נשלח את הכפות אחורה. ואם יתאפשר אולי נשלב את הידיים שוב מעבר לראש. ונשלח את המבט אל עבר כפות הידיים. האגן שוקע קדימה. ויכול להיות שאנחנו נשארות עם כפות הידיים על הירך, תמצאו מה תומך לכם. יכול להיות שאנחנו אפילו צריכות 2 קוביות משני צדי הרגל. יש לנו פה עוד 4 נשימות. נרגיש את המשתאה, את הסטואז שלנו. נמצא חזק. יופי, עכשיו תקחי את הרגל שלך עוד טיפה קדימה. 2 נשימות. ולאט, בואו נחזיר את המבט קדימה. נביא את כפות הידיים משני צדי הרגל, נשלח את האגן אחורה. ניקח את העקב הקדמי אל המרכז.
המרכז של הגוף שלנו, כפות הידיים משני צידי הגוף. ננסה לוודא שהאגן שלנו מעל הברך הכפופה. כלומר, האגן שלי הוא לא מאוד אחורה, הוא לא מאוד קדימה, הוא משתדל להיות מעל הברך הכפופה. ניקח כפות ידיים, נוודא שהבעונות של כף הרגל השמאלית פונות מעלה, ועם הנשיפה נשקע. אנחנו מנסות לרכך את הבטן התחתונה. בואו ניקח שאיפה לבטן התחתונה. ונשים ממנה נוציא אוויר, אפשר מהבטן. אולי אפשר לכופף מרפקים, להרפות כתפיים. להשתמש בהנחה ככלי שעוזר לנו לא רק במצבים של לחץ בחיים, גם על המזרח. ועוד 3 נשימות. ראש כבד. ניקח שאיפה עמוקה אל הבטן התחתונה, אל המעיים והגב התחתון, ועם הנשיפה נוציא מהפה. נביא את המבט אל כף הרגל הקדמית. אנחנו נכניס את העקב השמאלי הקדמית פנימה, ונכופף את הברך מעל העקב. ניקח את הרגל האחורית וניתן לה רבע סיבוב אחורה. בשלב הזה אני מאוד ממליצה לקחת את התמיכה שהבאנו לברך ולהניח אותה מתחת לברך. ממליצה, לא חייב. כן, רבע סיבוב. כף היד והאמה השמאלית יגיעו ממש מול השוק והן ממש צמודות אל השוק. ועם השאיפה הבאה אנחנו נפתח את הזרוע הימנית אחורה. ננסה לפתוח את בית החזה, הלב מאיר את השמיים. ואנחנו רוצים להרגיש גם את הפתיחה באזור של הבסיס של הירך, במפרק של הירך. אז אם הצמדנו מספיק את האמה, ואם לקחנו מספיק את היד אחורה, אנחנו נרגיש את זה. נשאר פה. ננסה לנשום אל הריאות, וממש לרווח את כלוב הצלעות, לנפח את כלוב הצלעות. ולקחת את הזרוע שבאוויר, את הזרוע הימנית עוד טיפה אחורה, היא כמו נופלת לאחורה. 2 נשימות. עוד שאיפה. אפשר להישאר כאן או להמשיך איתי. גב כף היד הימנית מאחורי הגב. נכניס את הזרוע השמאלית מתחת לירך. ננסה לאחוז בכפות הידיים, או אפילו אצבע באצבע, ולפתוח את הכתף הימנית, לגלגל את הכתף הימנית לעוד 3. כל הכבוד. לעוד 2. ולאט. עם הנשיפה הבאה, נשחרר את כפות הידיים אל המזרן, ואנחנו הולכות ליישר את הברך השמאלית. כף הרגל השמאלית ממש מקבילה לחלק הצח של המזרן. רגע, אני אגיד את זה מכאן. הרגל ממש מקבילה. כפות הידיים הולכות אל הצד הימני, כף היד הימנית ממש מתחת לכתף הימנית. והיא פרוסה כמו שמש, כל כף היד על המזרן. הזרוע השמאלית מצד האוזן. בואו נמצא את המתיחה שלנו כאן. וממש אפשר להישאר כאן, או להמשיך איתי, אפשר גם לרדת אם יש... או להמשיך איתי, אנחנו מפרידות את העקב השמאלי
השמאלי מהמזרן, מנסות להביא את האגן, את הבטן טיפה קדימה, ואפשר גם להישאר כאן או להפריד את כף הרגל מהמזרן. וגם אפשר להישאר כאן. אפשר להמשיך לפתוח את המסטיק הזה או להמשיך. הברך שבאוויר מתכופפת, נאחוז גב כף רגל עם כף יד ונלחץ את גב כף הרגל לתוך כף היד לעוד 5 נשימות. ואפשר גם להישאר בכל מנח אחר, הגלגול מושך אחורה. ננסה למצוא את העיגול המושלם הזה, למצוא גם את הנשימה השקטה, ללחוץ את הרגל החוצה לעוד 3 נשימות, עוד 2 נשימות. ועם השאיפה הבאה, יד ורגל לשני כיוונים. לאט נחזיר את כף הרגל אל המזרן, נניח את כף הרגל שלוחה אל המזרן כמו שהיא הייתה לפני, אנחנו נלחץ את כף היד הימנית, שאיפה, ועם השאיפה, תוציא, ואנחנו כמו שוקעים לאיזה מגלשה, אז ניקח שאיפה, ומהפה שוב אנחנו נוציא, ובואו ננסה לא ליפול קדימה ולא ליפול אחורה, ננסה ממש להשתדל מעל הרגל הישרה לעוד נשימה אחת, ניקח שאיפה להאריך את כל הדופן הימני של הגוף, ועם השאיפה להוציא. לאט נביא את שתי כפות הידיים אל עבר המזרן, נגלגל את בעונות כף הרגל הימנית ונעלה את הבעונות של כף הרגל השמאלית. אנחנו נעבור לאט לאט אל הסקנדאסנה, אל תנוחת הגולש או הגולש. כן? אז אנחנו מנסים מצד אחד כן ללחוץ את העקב השמאלי. יכול להיות שנשאר עם העקב הימני באוויר, יכול להיות שיש לנו את הגמישות בגיד אכילס כדי להוריד את העקב מטה. אז תבדקו מה עובד לכם. קצות האצבעות הולכות טיפה קדימה, או הרבה קדימה האמת, והאגן מושך מטה. הראש רפוי. בואו ננסה למצוא את הנשימה השקטה, יש לנו פה 5 נשימות. אולי קצות האצבעות ילכו עוד טיפה קדימה, האגן עוד טיפה אחורה, לעוד 3 נשימות. חיה, תנסי להביא את הבעונות, בונות מים. נכון, נכון. ותנסי להביא את כפות הידיים שלך מפנים לברך. מעולה. נשיפה אחרונה. כפות הידיים מתחברות אליהן. ואנחנו ננסה להביא כוח דרך כפות הרגליים ולעבור לאט אל הצד השני. שוב, הפעם הברך עולה ופונה, הברך הימנית פונה מעלה, הבעונות של כף הרגל הימנית פונות מעלה. ותמיד רגע את שתי הקוביות שלך. אם אנחנו מוצאות שהמנח הזה ממש מאתגר לנו, תמיד אפשר לקחת 2 קוביות ולהתיישב עליהן, ועדיין לקבל את העבודה של השלך. תודה. אז כפות הידיים קדימה, אגן אחורה. להוציא אוויר. לעוד 5, 4, 3. קצות האצבעות מתקדמות עוד סנטימטר קדימה. 2. לאט. אנחנו נביא את כפות הידיים כך שהם יסגרו את הרגל השמאלית שלנו, ואנחנו הולכים לגלגל את הבעונות של כף הרגל האחורית, ובואו נניח את הברך האחורית אל המזרן, וניקח את כף הרגל הקדמית צעד הצידה. אנחנו נעלה על הקשת החיצונית של כף הרגל הקדמית. אפשר להישאר כאן, או להביא אמות על קוביות או על מזרן, ואנחנו ננסה לעשות פה עבודה. מצד אחד היא ירידה אל הקשת החיצונית של כף הרגל, מצד שני האגן הימני שוקע ימינה. בואו ננסה להרגיש את זה. אז בעצם המותן הימנית, האגן הימני שלי הולך ימינה, שוקע ימינה.
להוציא אוויר. יש לנו פה עוד 4 נשימות. נעקש את החיזור. נכון, עכשיו שותף לי מעגל ודיון. עוד 3 נשימות. למה זה מעולה? כן? עוד 2 נשימות. בואו נוציא אוויר. תביא את כפות הידיים. נחזיר את כף הרגל. נגלגל את הבעונות של כף הרגל. ועם השאיפה הבאה. אנחנו נשלח את כף הרגל הקדמית אחורה למעלה. אפשר להישאר כאן, אפשר להתקדם עם כפות הידיים אל רגל העמידה ולהמשיך להעלות את הרגל עוד טיפה מעלה. אם נבחר אפשר להביא את כף היד הימנית אל השוק הימני, אל השוק של רגל העמידה ולהמשיך לקרב את בית החזה, את הבטן, את המצח אל הברך לעוד 3, להמשיך להעלות את הרגל שבאוויר. היא מנסה להגיע לספרת 12 בשעון. עוד 2, כל הכבוד. עוד 1, להעלות את הרגל ועם הנשיפה לשחרר את הרגל לצד רגל העמידה. מצוין, בואו נוציא אוויר. רגע נהיה באותנסנה. נרפה את הראש. נרפה את הזרועות. אפשר טיפה להנהן עם הראש. לוודא שהראש מזין. אפשר גם טיפה להביא את הטורסו שלנו לתוך הניעור הזה. את הבית חזה. אנחנו הולכים לעלות ב8 עליות, וזה אומר שבכל שאיפה אנחנו נעלה מעט, ואז עם הנשיפה אנחנו נשאר איפה שעלינו, ופשוט נוציא הנחה מהחלק. אז אנחנו מחלקים את העלייה שלנו אל העמידה ל8. אני מאחוריכם ואנחנו נעשה את זה ביחד, ואם אתם ככה לא מבינים, לא מסתדרים, פשוט תעשו מה שמרגיש לכם. אנחנו עם כפות הרגליים, לרוחב האגן, עם הברכיים כפות, שאיפה ראשונה, עולים מעט, ומהפה מוציאים, מרפים. שאיפה שנייה, עולים עוד טיפה, ומהפה מוציאים, שאיפה שלישית, עולים עוד קצת, ומהפה מוציאים. שאיפה רביעית, אולי הידיים כבר עוברות את הברכיים, ומהפה יוצאים. שאיפה חמישית, ממשיכים לעלות. הראש אחרון לעלות, ולהוציא. שאיפה שישית, אנחנו מתחילים להגיע לעמידה. ומהפה להוציא. שאיפה שביעית, הכתפיים מתגלגלות, אחורה ומטה. ומהפה לשחרר. שאיפה שמינית, קודקוד הראש, צומח מעלה. ומהפה לשחרר. רגע נעצום את העיניים, נרגיש את התא-דסנה. אפשר להגיד כפות העיניים כל הקטנים. ניקח עוד כמה נשימות להתארכות של השדרה. נרגיש את האנרגיה שיצרנו סביבנו. נרפה עוד קצת את שרירי הפנים. ונפקח את העיניים. אנחנו נפתח את כפות הרגליים. חיסוך קצת יותר גדול מרוחב האגן. הברכיים שלנו רכות ואנחנו שמנו על הכתפיים. אנחנו רוצות להרגיש את המרפקים שלנו כמו שתי משקולות, ואנחנו נתחיל את התנוחה של הפיתול. בואו נוציא נשיפה כל פעם שאנחנו מתפתות, ותנסו להביא ממש את המשקל אל המרפקים. ברגע שאתם
סובלים מוורטיגו, קריסטלים באוזניים, עניינים שכאלה, אז אפשר או לעשות את זה ממש לאט או לא לעשות בכלל. בואו נתחיל, ניקח שאיפה ברכיים רפואיות, אגן רפוי. ונתחיל לאט. נשאר עם עיניים פקוחות. ניתן לתנועה קצת להסתיים מעצמה. ואנחנו נזין את הסחרחורת בתנועה. ואז נביא את הבעונות כולות החוצה. שאיפה, נשלח את הזרועות מעלה, אנג'לי מודרה, ועם הנשיפה בבת אחת אנחנו נשקע אל הכובטת. נשלח את כך ליד השמאלית אל האדמה. הזרוע הימנית נפתחת מעלה. אם נבחר אפשר לשלב גם פה את כפות הידיים ולפתוח בבית החזה. אם שילבנו את כפות הידיים נחזור חזרה ונביא את כף היד ואת האמה הימנית נפתח כתובה על השמאלית. אפשר להישאר כאן. אפשר לשלב. ננסה להמשיך ולשחרר את הקצת אחורה ולמחות את הזרוע שלנו לפנים ולשלוח את הברכיים לברכיים. בשילב נעלה את הזרוע ולאט נשחרר. כפות הידיים נקיות אל המזרן. אנחנו בעמידת 6. נביא את גב כף היד הימנית אל המזרן וננסה לשלוח את האגן מעט אחורה. ועוד 3. 2. נסו להשאיר את גב כף היד. 1. צד שני, גב כף היד השמאלית. ועוד 3. 2. כפות הידיים מתחת לכתפיים וברכיים מתחת לאגן. הבעונות מבולבלות פנימה ועם השאיפה אנחנו קלים. נלחץ כפות ידיים, נלחץ בית חזה, ועוד 3 נשימות. ננסה להרחיק את הכתפיים מהאוזניים ולהרחיק את השכמות אחת מהשנייה לעוד 2 נשימות. ועם השאיפה הבאה נעלה את העקבים. נכופף את הברכיים, מבט לקצות אצבעות כפות הידיים, צעד גדול או קפיצה. אינטרנסנה, כפות הרגליים ברוחב האגן, נוציא את האוויר מהגוף, אולי המצח מתקרב אל הברכיים, ועם השאיפה ניישר את הגב מקביל למזרח. להרחיק קודקוד מהאגן, ועם השאיפה לשחרר למטה. לאט נכופף את הברכיים, נתחיל לעלות. שאיפה נעלה את הזרועות מעלה, תפילה מעל הראש. ועם הנשיפה תפילה. שוב שאיפה נעלה את הזרועות מעלה, תפילה מעל הראש. ועם הנשיפה הזרועות מהצדדים נגע בגב ושער. נביא את המצח אל הברכיים, שאיפה חצי הדרך מעלה גם לשער. לעוד 3. להאריך את השדרה 2. ועם הנשיפה לשחרר אל המזרן, כפות הידיים אל המזרן, כפות הרגליים, צעד גדול או בקפיצה, לאחור אל הפלנק. אפשר להוריד את הברכיים לדרך הצ'טורנגה, בכל מקרה נגלגל כתפיים, נשטיח את גב כף הרגל
ואם נבחר, אפשר להפריד את הברכיים מהמזרן ולהמשיך לשקוע עם האגן לעוד 4 נשימות. 3 נשימות לפתוח פה את חזה. 2 נשימות לשלוח קודקוד מעלה, שאיפה, וצנתר נכנס פנימה. נעבור לקרן, מביט מטה, לעוד 5 נשימות, להוציא אוויר. אפשר להוציא הנחה. לאט אנחנו נכופף את הברך הימנית, ניישר את הברך השמאלית, נביט מתוך בית השחי השמאלי, נלחץ כפות ידיים. ונחליף צדדים, הברך השמאלית מתכופפת, נביט מתוך בית השחי הימני, נלחץ כפות ידיים, נלחץ בית חזה, נלחץ את העקב הימני חזק אל המזרח. ושוב אנחנו מחליפים, הברך הימנית כפופה, הברך השמאלית ישרה, העקב השמאלי דוחף, ובואו נעלה את הברך פונה אל התקרה, וננסה להרחיק את כף הרגל שבאוויר מהגוף. חצי הדרך לוויילד פוז, לעוד 3 נשימות. ורחוק. ועוד 2 נשימות. שאיפה אחרונה. ובואו נביא עם השאיפה הבאה את הרגל בין 2 כפות הידיים אל האצן והאצנית. נוודא שהברך מעל העקב, נעלה על קצות אצבעות, האנרגיה עולה מעלה, המבט עולה למעלה, שאיפה. ועם השאיפה הבאה נניח את כף הרגל האחורית 45 מעלות פנימה. נביא את המודרה שלנו של אל ההרג, נביא את האגן שוקע מטה, נפתח את בית החזה ונבדוק איפה אנחנו יציבות. אולי אפשר לפתוח את בית החזה ולהביא מבט אל כפות הידיים. האגן ממשיך לשקוע קדימה. ננסה למצוא את הנשימה השקטה. אם אפשר נשימה מהאף וגרונית עם האף כתום, כמובן שננשום גם מהפה. עוד 2 נשימות. הבואי הגדולה של כף הרגל הקדמית לוחצת חזק. ועם השאיפה הבאה בואו נחזיר את המבט. ולאט אנחנו נביא את הזרועות בגובה הכתפיים. נוציא את הרגל האחורית מעט החוצה אל הלוחמות השניות. ננסה לוודא שהכתפיים מעל המותניים. והברך ממש מעל, לא מוח פנימה. ננסה לוודא שהכתפיים נפויות. ברך ממש מעל, ממש מעל, לא מוח פנימה. עם הנשיפה הבאה בואו נשקע עוד טיפה מטה עם האגן, ושוב לוודא שהברך לא ברחה לה. יש לה נטייה לברוח. ועם השאיפה הבאה ניישר את הברך הקדמית, נביא גם כף יד וגם כף יד, ננסה להעביר את תשומת הלב אל השכמות וממש להצמיד ביניהן, לגרום להם להתנשק ולהוציא ביחד. ממש להוציא את הצליל, אם אפשר. שאיפה. גם כף יד וגם כף יד, שכמות מתנשקות. ולהוציא. להביא את האנרגיה עד קצות האצבעות, לדחוף 2 קירות ימניים. ושוב, שאיפה. להצמיד שכמות כמה שאפשר. ולדחוף. נכופף את המרפק הימני, נביא את האמה, נביא את הזרוע, ואולי נביא את כף היד לאחור, אל הפרשווקונאסנה. לא משנה מה החלטנו, בואו ננסה לפתוח את בית החזה. לפתוח את כלוב הצלעות. ולהביא את הזרוע לצד האוזן, המרפק השמאלי ישר. לעוד 3 נשימות. ללחוץ את הקשת החיצונית של כף הרגל האחורית,
ועוד 2 נשימות. כף היד השמאלית אל המותן, ובואו ניקח את הרגל האחורית צ'רלי צ'פלין, אנחנו רוצות שהבעונות יפנו פנימה, העקב יפנה אחורה, מעבירות משקל אל הרגל הקדמית, וממקמות את היד הימנית או על הקובייה, או במקום שיהיה לנו נוח. נראה שקובייה יש לך מיליון, לא מיליון, אבל יש לה מספיק שלבים, תמצאו שלב. העברנו משקל, כל מה שנותר לנו להעלות את הרגל, להביא פלקס לכפות הרגליים, למצוא את הנקודה, את הדרישתי, את נקודת הפוקוס. אנחנו לא זוזות ממנה. ואפשר להישאר כאן, או להביא את הזרוע השמאלית, עולה מעלה. אולי גם להביא את המעט. רגליים בפלקס, בעונות תמונות על הקיר שמאחוריי. למצוא את הנשימה השקטה, לעוד 3 נשימות. עוד 2 נשימות. לאט אנחנו מכופפת בערך העמידה ולאט נניח את הרגל האחורית מטה. נעלה מעלה, אנחנו בטריקונאסנה, הברכיים שלנו ישרות ונשקל טריקונאסנה לאחור. אז הברכיים ישרות ניקח שאיפה ולצים מהפה. אנחנו כמו מנסות לשקוע אל העקב האחורי. שאיפה ולהוציא. ועוד שאיפה ולהוציא. עם השאיפה הבאה נעלה את הזרועות ועוד כתפיים. ניקח את הזרוע האחורית, מול הזרוע הקדמית. ניקח את העקב האחורי עוד טיפה אחורה, ובואו נמקם את הקובייה שלנו בצד הקשת החיצונית של כף הרגל הקדמית. אנחנו לטריקונאסנה בבידוד. אז לא חייבים, ואפשר כבר אם אנחנו רוצים לרדת כבר לרדת. כן? אז האגן שלנו פונה אל החלק הצר של המזרן, והקובייה שלי נמצאת איך נוח לי להניח אותה. כף היד השמאלית הפעם תעבור את הרגל הקדמית. אנחנו משתדלות לשמור על הברכיים ישרות, גם אם זה אומר שהקובייה יותר גבוהה, יותר חשוב שהברכיים יהיו ישרות מאשר שאנחנו נראה נמוך על הקובייה. רגליים חזקות. האגן הימני מושך עוד טיפה אחורה. יש לנו פה עוד 5 נשימות. זה בנקודה או על עוד 3 נשימות. שאיפה אחרונה, ובואו ננסה להביא כוח למגע של כפות הרגליים עם הדבר, ומתוך הכוח הזה אנחנו עולות בלי למעוד, כל הכבוד, נביא את הזרועות מעלה. ושוב אנחנו נשלב את כפות הידיים, נפף את הברך הקדמית. ואם צריך אנחנו נמקם את עצמנו בצורה שיותר נוחה לנו מבחינת הלוחמות והלוחמים הראשונים שלנו. נעלה את העקב האחורי, אפשר לרדת בהקשתה יותר מאתגר, תמצאו את הדרך שלכם, יש לנו 3 נשימות. שאיפה עלייה, נשיפה. שאיפה עלייה, נשיפה ירידה. ואחרון, שאיפה עלייה, נשיפה, כל הכבוד. נניח את כף הרגל האחורית שלוחה, כפות הידיים אל הערב, ובואו נפתח את בטח הזה. נרחיק את האוזניים והכתפיים, נרפק כתפיים. נכון. ויכול להיות שכבר עכשיו אנחנו נרגיש שאנחנו צריכות לשים משהו מתחת לברך, ואם כן, תשימו כבר עכשיו. ויכול להיות שננסה להביא את הידיים במודרה שלנו מעבר לראש. אולי להביא את המבט אל כפות הידיים. ועוד 3 נשימות. תעשי, שם. כיף לך, ומקום כך. או שהוא יהיה מתחת לבך, או טיפה מאחורי. עוד 2 נשימות.
ולאט בואו נחזיר את כפות הידיים משני צידי הרגל. אנחנו ניישר את הברך הקדמית, נביא את העקב אל המרכז, הבעונות פונות מעלה, ידיים משני צידי הרגל. נוודא שהאגן שלנו מרגיש מתחת לברך הכפופה שעל המטרן, ועם הנשיפה נרפה נשיא אוויר. ואפשר לעצמנו לשקוע, אולי להרחיק את הידיים מהגוף, אולי לצפות מרחקים, להרפות כתפיים. אולי להרפות את הראש. לנשום אל הכאב, תנסו לעבוד עם הנשימה. אפשר ממש לשלוח אל הכאב נשימה, אולי הנשימה הזאת יש לה צבע, כן? או איזושהי תכונה שעוזרת לנו להתמודד עם המתיחה. ניקח עוד שאיפה אל המעיים שנמצאים ככה בצד הגב התחתון ואז מוציאים. ועוד שאיפה לבטן התחתונה ולשרביטית שקרובה אליה ומוציאים. ועוד שאיפה אחרונה ולהוציא את כל האוויר. נביא את המבט אל כף הרגל. נכניס את העקב, נכופף את הברך. נביא את כף היד הימנית אל מול כף הרגל, העמד צמודה, רבע סיבוב עם הברך האחורית שלנו. זמן טוב להניח איזושהי צמיחה מתחת לברך האחורית. יש לנו גם כמה תרגילים עליהם. ובואו נפתח את הזרוע השמאלית אחורה למעלה נפתח את הברך הזה, אבל ננסה להשאיר את העמד צמודה אל השוק. אפשר להשתמש פה בקובייה לגמרי. ננסה לשלוח את הזרוע שבאוויר, אולי עוד טיפה אחורה, כמו נופלת אחורה. לנשום את כלוב הצלעות ונותח את כלוב הצלעות. ואם נבחר, אפשר להעביר את כף היד השמאלית מאחורי הגב, להעביר את כף היד הימנית מתחת לירך ולשלב את כפות הידיים, או להישאר במונח הקודם. והזרוע אחורה במונח. אישה שקצת מעבדת את הפתיחה של הרוח. ועוד 3 נשימות. שתי נשימות, לגלגל את הכתף אחורה ומטה. שאיפה אחרונה. ולאט, נוריד את כפות הידיים, נשחרר, נביא את הידיים בנימה. אנחנו מיישרות את הברך הימנית ולוקחות את כפות הידיים שמאלה. הזרוע הימנית לצד האוזן, פתיחה צידית. אפשר להעלות את העקב ולהביא את האגן קדימה. אפשר להישאר כאן או להעלות את הרגל ולהמשיך להביא את האגן קדימה. אפשר להישאר כאן, אפשר לכופף את הברך שבאוויר, לאחוז, למצוא את העיגול שלנו, ללחוץ את הרגל הרחק מהגוף. נמצא את המנח שלנו, נמצא את המקסיט הזה בין הבעונות לקצות האצבעות, או בין הקודקוד לקצות הבעונות. ועוד 5 נשימות. ובואו ננסה ממש להעביר אנרגיה, קצות אצבעות כף היד הימנית. עוד 2 נשימות. הגן לוקח קדימה. אם אנחנו אוחזים יד ורגל לשני כיוונים, נוריד את הרגל מטה. ולאט אנחנו נלחץ את כף היד השמאלית ובואו נעבור
והתגלית של הצד השני, הברך ישרה, ושוב כף הרגל הימנית מקבילה אל החלק הצר של המזרן, ניקח שאיפה. נוציא אוויר. ועוד שאיפה. נוציא אוויר. ועוד שאיפה. נוציא אוויר. עד קצת אצבעות, כף היד השמאלית. ולאט נשחרר את הכובע. לאט אנחנו נגלגל את בעונות כף הרגל השמאלית, ונביא את הבעונות של הרגל הימנית לשמאלה, ואפשר להתיישב על שתי קוביות לאחור. בכל מקרה, בין אם התיישבנו ובין אם לא, אנחנו מנסות לשמור על מרחק בין הירכיים. אוקיי? ואפשר להתיישב על שתי קוביות, או להישאר כאן, קצות האצבעות קדימה, אפשר גם להניח אותם על הקוביות, האגן אחורה. אנחנו בסקנדה. ונרגיש את האגן שכבל, קצות האצבעות שהולכות קדימה. נוציא אוויר. לאט, נקרב את הידיים אלינו, ולאט אנחנו עוברות אל הצד השני. ושוב, שולחות את האגן אחורה, את הידיים. ובנות שהברכיים שלנו, במיוחד המעט השמאלית שלנו. אפשר לשלט בכף הרגל. שי, ננסה להעביר את הזרוע הימנית שלך לפנים הירך. נכון. נמסגר את הרגל הקדמית, נגלגל את הבעונות של הרגל האחורית ונוריד את הברך האחורית מטה. אנחנו ניקח את הרגל הקדמית הימנית חצי צעד החוצה, הצידה. נכניס את כפות הידיים פנים לרגל, נעלה על הקשת החיצונית, ואני יכולה לבחור, אולי אני בוחרת להיות פה על קובייה, אבל אנחנו משתדלות, אם אפשר, להביא את האגן השמאלי טיפה שמאלה ומטה. יופי. יש להם פה 5 נשימות. בואו נוציא אוויר. נרגיש את האגן ששוקע קדימה ומטה. נשליח את כף הרגל הקדמית. עוד 3 נשימות. 2 נשימות. ולאט. אנחנו נניח את כפות הידיים משני צידי הרגל הקדמית. נגלגל את בעונות כף הרגל האחורית. נעלה את הברך ואנחנו ננסות לשלוח את הרגל הקדמית אחורה ומעלה, ואפשר לגמרי להישאר כאן או לקרב את כפות הידיים אל רגל העמידה, ואני מנסה כמה שאפשר לקרב את בית החזה אל ברך העמידה ולהביא את הרגל למעלה. אם אנחנו מרגישים מספיק בנוח, אפשר גם להביא את כף היד השמאלית אל השוק ולהמשיך לקרב את בית החזה לברך העמידה. לעוד 3 נשימות. להוציא אוויר ולקרב לעוד 2 נשימות, כל הכבוד. שאיפה אחרונה, רגע, רוצה להגיע לצורה 12, נכון? והנה נשיפה
הברכיים. נוציא אוויר מהגוף. רגע נהיה בתוך האוטנסנה, אפשר אפילו להוציא מעט עקבים, להכניס מעט בעונות. ועוד 3 נשימות. עוד 2 נשימות. ואז נכופף את הברכיים, נחזיר את כפות הרגליים מקבילות אחת אל השנייה. ומתוך הלחצה של כפות הרגליים עם הברכיים הכפופות נתחיל לעלות לאט, חוליה אחר חוליה, אם אפשר בעיניים עצומות. כשנרגיש שכפות הידיים עוברות את הברכיים, אפשר להתחיל וליישר את הברכיים ואת הגב. הכתפיים מתגלגלות אחורה ומטה, כל הראש מושך מעלה. רגע נהיה בצד אסנה. נוחה ההר. ננסה להרגיש את המגע של כפות הרגליים עם המזרח. ונצליח להרגיש מעין תניעות קטנות שהן לא בשליטתנו, שמגיעות מתוך כף הרגל. נקרא נהיגה יציבה. תניעות קטנות ששומרות עליהן ביציבות. בואו ננסה להעביר אליהן תשומת לב. שאיפה הבאה לאט, כאן קטנה. נביא את כפות הידיים שוב אל הסממודרה, נביא את הסממודרה על הכתפיים, נשיפה, אנחנו סוגרות את המרפקים האחד על השני. שאיפה נעלה את המרפקים מעלה, הכי גבוה שאפשר, אחורה, הכי אחורה שאפשר, למטה. וקדימה, להוציא אוויר עם הסגירה של המרפקים, להכניס אוויר עם הפתיחה של בית החזה. אז יש לנו פה שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ושאיפה ונשיפה. אל הצד השני, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ועוד שאיפה ונשיפה. נשחרר את הזרועות מטה. ואנחנו נמשיך עם התרגיל שלנו של הצ'יקון, של התרגיל של שחרור זרועות. אז אנחנו נעשה אותו 7 פעמים. ואני רגע מזכירה אותו. אם צריך להיכנס לתחת זה הזמן. אני רגע מגיעים 3 שאיפות לאט, ושאיפה מהפה, שאיפה, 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 ואז מהפה אנחנו מגיעים בפעם השביעית והאחרונה שנעשה את זה, נשאר למטה באופן. לא נעלה שאיפה. לא נעשה את זה ביחד. נתחיל לאט, אולי גם נמשיך לאט. שאיפה. זרועות מאוד משוחררות. שאיפה. שאיפה מעט. שאיפה מעט. שאיפה מעט. שאיפה מעט. הכל מאוד משוחרר. מעט. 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 לתת תנופה. מעט. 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 עוד 3. מעט. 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 למעלה. וי. למעלה. למעלה. וי. למעלה. אחרון. למעלה. וי. למעלה. ובוא נשאר. רגע לתת לגוף להרפות.
לשקוע מטה. ואז אנחנו נתחיל לפרסם את הברכיים. נרד אל העקבים. ננסה להעלות את העקבים מעט מעלה. נעביר משקל על הגאונות. נביא את כפות הידיים לתפילה. נמצא איזושהי נקודה להתקט. ננסה ליישר את הגב, להרפות כתפיים, להרפות שכבי קדמות. עוד שאיפה להאריך. סביב הנשיפה הבאה כפות הידיים אל המזרן, ואנחנו ננסה טיפה לעשות את כפות הרגליים לתוך המזרן. ואז אנחנו נעביר את הברכיים קדימה, אנחנו נשארות עם הגאונות מגולגלות, מביאות את גב כף היד בין הירך לבין השוק, ומגלגלות ומגלגלים את הכתפיים אחורה, מנסים לפתוח את בית החזה. לעוד 5, 4, 3, 2, לאט. נשחרר את כפות הידיים, נשטיח את כפות הרגליים. אני קודם מראה את הווריאציה הטיפה יותר מאתגרת. אנחנו לוקחים את הברכיים מעלה, אולי שולחים את הידיים בג'ננה מודרה, לחוות התמונה, אם אפשר אולי גם סיבה ולשרים. יכול להיות שזה מגניב לנו, יכול להיות שלא. וריאציה אחרת, כף היד הימנית, לוחצת את האדמה, והיד השמאלית מעלה את הברך. המתיחה היא לא לברך, היא לגב כף הרגל. אתם רוצות להבין את זה גם. 3, 2, ולאט נשחרר, ובואו נעשה את זה לצד השני, היד השמאלית, ולאט 3, 2, ונשחרר. אנחנו נביא את כפות הידיים קדימה, נסתכל את הקרסוליים ונעבור אחורה. נסתכל מאחורינו שאין איזה שביעה או משהו שיפריע איזה שכיבה לאחור. כפות הרגליים ברוחב האגן, כפות הידיים מעלים. ניקח שאיפה, נעריך את הגב. ועם הנשיפה נשקע עם הגב. בואו נחליף את השכמות אחת מהשנייה, קצת יותר. ונשום אל האזור הזה, לגט הזה שבין השכמות, וננסה לעבוד את הכתפיים, וננסה להשאיר את כפות הרגליים על המרכז. וכמו שאנחנו נשמות בלעות, אנחנו עכשיו נשום רגע אל השכמות. ולאט אנחנו נשחרר את כפות הרגליים ונעביר אותם אלינו. נלחץ את כפות הרגליים אלינו, נוציא אוויר. כפות הידיים נשארות על הברכיים, אנחנו נביא כמה סיבובים למפרק הירך, החוצה. וכמה סיבובים למפרק הירך. ננסה למצוא את הסיבוב הגדול. אנחנו נביא את שתי כפות הידיים שלובות על הברך השמאלית וניישר את הברך הימנית כמה סנטימטרים מעל המזרן. בואו נביא פלקס לשתי כפות הרגליים. ואם אפשר, עם הנשיפה הבאה, ננסה להביא את המצח אל הברך הכפופה, אבל להרפות כתפיים ולהרפות שרירי פנים. אם אנחנו מרגישות שיש לנו עומס בעורף, אנחנו ניקח את כפות הידיים ונניח אותן מתחת לחלק העגול שמעל האור, על הגולגול, מתחת לגולגול. יש לנו פה עוד 3 נשימות, כתפיים רפויות, שרירי פנים רפויים. עוד נשיפה, נקרב את המצח אל הברך. אם אנחנו עם הידיים מתחת לגולגולת, נחזיר את הידיים אל הברך הכפופה, ולאט אנחנו נוריד בידיים את הרגל הישרה ואת הראש אל עבר המזרן. נביא את הברך הכפופה
הכפפה ל-90 מעלות, הזרוע השמאלית בגובה הכתף השמאלית, וכף היד הימנית על ברך הכפפה, לוקחת אותה מעבר לגוף. ננסה שהכף רגל או הקשת הפנימית של כף הרגל יפגשו או את הרצפה או את הקובייה. ננסה להתרחק עם כף היד השמאלית או טיפה מהגוף, וכמה שאפשר לקרב את הכתף אל המזרן. כמה שאפשר להביא את המבט לכף היד השמאלית. אפשר לעצום עיניים רגע להרגיש את הפיתול. ניקח את כף היד הימנית מתחת לברך, נעלה את הרגל מעלה. לרגע נלחץ אותה אלינו, נוציא את כל האוויר מהבטן. ובואו נביא שוב את שתי הברכיים אלינו, נלחץ אותן, ונעביר את שתי כפות הידיים אל הברך הימנית. ניישר את הרגל השמאלית כמה סנטימטרים מעל המזרן עם הנשיפה, ונביא את המצח אל הברך. ואולי נבחר להישאר עם הידיים על הברך, אולי נבחר לשלב את הידיים מאחורי הגולגולת, פלקס בכפות הרגליים. בואו ננסה לפגוש, להכיר עוד טיפה את השרירי בטן ואת השרירי ליבה שלנו, ואנחנו ננסות להפריד ולהרפות את שרירי הפנים, להרפות את הכתפיים, להרפות את כל מה שלא קשור ולא סתם מבזבז לנו אנרגיה בעצם בתוך המהלך. עוד נשיפה, נקרב את המצח אל הברך, ולאט אנחנו מורידות את הרגל ואת הראש חזרה אל המזרן. 90 מעלות בברך, נביא את הזרוע הימנית בגובה הכתף הימנית, המבט על כף היד הימנית, אבל הברך לוקחת אותנו לצד השמאלי שלנו, מעבר לגוף. ואנחנו נותנות לאגן לעלות. נותנות למה שצריך לעלות, גם לכתף, לעלות. לא נשאיר את הרגל באוויר, נניח אותה או על צמיחה או על קובייה. ורגע ננסה לעבוד בתוך הפיתול הזה. זה יהיה המהלך האחרון שלנו לערב. אפשר כבר למצוא את הנשימה השקטה. ננסה לשלוח אותה לכל אורך השדרה. לאט נביא את כף היד הימנית מתחת לברך. נעלה את הרגל מעלה. נביא את שתי הרגליים, שתי הידיים מעלה, כמה סיבובים, מפרק כף יד, מפרק כף רגל. בואו ננסה להניע גם את האצבעות, גם את הבעונות. ואולי אפשר גם לעשות פרצופים עם הפנים ולהוציא מתח מהפנים. וככל שהפרצופים האלה יהיו יותר מבוכחים או יותר קיצוניים, ככה יותר מתח יוצא. לאט נסתדר אל השבסנה, אל ההרפאיה הסופית. אני לא מצליחה להעליק את המזגן. זה פשוט טוב, כי אני לא הצלחתי להעליק את המזגן.
נמשיך הסברה פתיחה. סמנו לי. בואו נביא איזה סוכה, לתקוע את הרגליים. אפשר לתקוע את הרגליים לשקוע לצד. נרחיק את המרפקים מהגוף, אפשר להניח את הידיים על הבטן. לפרוס את האגב העליון על המזרן. להכניס את הסנטר מהפנים. אנחנו נרגיש את האנרגיה שאינה בגוף. ננסה להתמקד בה, לתת את המקום עכשיו. לתת להם פירות התרגול. להביא רפואה לגוף. נסו לבחון לאיפה האנרגיה בגוף הספציפי שלכם זורמת ולאן היא מגיעה ואולי איך היא נעה. אם יש לה תנועה מסוימת, אולי נעה בצורה עגולה, אולי בצורה חדה יותר.